בזמנו לפני... למה אתה עושה עכשיו? שאני לא אשכח. רגע, מה? יש שופרים היום בגלל שאנחנו קצת? מה? אני שואלת את סיגל אם יש שופרים בזכות זה שאנחנו מעט. אם זה מה? אם את עושה לנו שופרים. אם יש שופר בגלל שהמפגש הוא קטן. כן, שופרים. אל תדאגי, תגידי איזה שופר את רוצה, תקבלי מה שאת רוצה. איך אני? תיזהרי מה שאמרת עכשיו, תיזהרי. אם עכשיו אני אומר לך, רגע. תלשני עליי, רגע, שאני אפילו. אם עכשיו אני אומר לך שאני רוצה מיליון דולר, כמו שאמרת שאת נותנת לי מה שאני רוצה, ויש פה עדים את חייבת. אז תיזהרי. סליחה, אני לא יודע לכלום, אני עורך הדין, אני לא שמעתי כלום. אם מישהו רוצה לזכור את השירותים שלי, אני זמינה בשביל את השירות. זאת אשת עסקים. כמו שצריך, היא מקדמת את הביזנס, אנחנו אנחנו במסגרת המפגש יכולים להעניק מה שבמסגרת המפגש אפשר להעניק. אני לא שומעת דברים כאלה. זה משהו אחר עכשיו. כן, היא שינתה את החוקים בן רגע. אם היא תבוא ותגיד לי שהיא רוצה 10 דקות, אני אתן לה 10 דקות. כי את יודעת שאומרים שדג מת דרך הפה, נכון? זה מה שאומרים. אני לא מכירה. מסריח. ראש מסריח. הדג מסריח מהראש. עברית. טוב, בסדר, בספרדים אומרים הדג מת מהפה. תגידי את זה בספרדית, נרשמה. לא. אז איך נדע? תגידי את זה בספרדית. לא צריך לדעת, לא צריך לדעת. את אומרת שזה מספרדית, תגידי את זה בספרדית. תחפשי את זה בגוגל. לא, זה לא יגיע, כי זה מתרגם, את יודעת מה זה גוגל. קדימה לעבודה. אלונה, זה הברנדסים. תראי, בשפות הדברים הראשונים שלומדים בכל השפות, זה סוג הדברים. אז כמו שאני בחורה נחמדה ונעימה ויפה וכל מה שאת רוצה, אסור ללגד את הדברים האלה, זה לא יפה. אז הדבר הראשון שלומדים בשפה זה קללות. זה קללות, בדיוק דפנה, צאת לי את המילים מהפה. ולא מהפה ולא מהזה. זה מוקלט, אני לא אספר לכם את המילים. נכון, ויש פה עורך דין גם. שאחר כך תגיד שהיא לא זה ושצריכים לספר את זה. ודאי שלא, מה זאת אומרת מוקלט לא מוקלט? הדבר הראשון שלומדים בדרך כלל בשפה, זה קללות. אני יכולה להגיד לכם שאני התחלתי לדבר בגיל 3, והמילה הראשונה שאמרתי היא זונה. את בחורה... תראי, אני... רגע, אני אספר לכם משהו. שלא הייתי... לא, סליחה, לא זונה, זה היה כלבה, כלבה. כלבה זה בכלל... זה בסדר כבר, זה אחרת לגמרי, אין בעיה. לא, אני לא אספר, כי אחר כך זה יהיה מוקלט בקללות. כן, סיגל מכינה עלינו על כל אחד בתיקים. יום אחד הבת שלי באה הביתה, הייתה קטנטונת, היא עוד לא ממש דיברה. היא אומרת לי משהו, היא אומרת לי, אמא, את ביז'ון, את ביז'ון. מה זה ביז'ון? מה זה ביז'ון? היא שמעה את אחד הילדים אומר בן זונה, וזה מה שיצא לה ביז'ון. היא לא הבינה ולא יצאה ולא כלום. כן, גם פעם הרג בא עם משהו כזה מהגן. עד שקלטתי מה היא רוצה להגיד. טוב, חבר'ה, אני קוראת אתכם לסדר. אני קוראת אתכם לסדר. אז אנחנו בקבוצת יוצרים תמונת עתיד, אני סיגל סגי, טיק טוק, רחלי דלגדו, עוברת דירה ברגעים אלה, לא יודעת אם היא כבר בדירה החדשה שלו, אבל... ולכן התבקשתי להחליף אותה היום, והיום יהיה מפגש אחרת לגמרי, גם בגלל שזה אני, וגם בגלל שאנחנו במיעוט משתתפים, אז אנחנו ממש נשנה את הדברים, ונעשה דברים שיהיה לנו כיף. להערכתי, אין לנו פה אורחים מבחוץ, אז אנחנו יכולים לדלג ולעבור לדברים המעניינים. מה שבעיניי חשוב להגיד, שנטוורקינג זה פלטפורמה לשיווק, ולכן להגיע לקבוצות זה דבר נהדר, אבל הכי מומלץ זה אחרי הקבוצה, זה לראות מישהו שמעניין, ולתפוס אותו לאחד על אחד. אני בחצי שנה שאני בביז, עשיתי יותר מ-120 אחד על אחד, וואו. ואני יכולה להגיד שזה מה שמביא עסקאות, כאילו, זה מה שחותם את ה, כמו שאומרים, את העסקה, זה האחד על אחד.
אני יכולה לספר לכם שיש מערכת הרצאות שהתנסיתי בה תחילת השבוע, עשיתי הרצאה, הייתה הרצאה מדהימה. המערכת גם מספקת נתונים, היו 80 נרשמים ו-50 שנכנסו, וואו. ואחרי שהם מסיימים את ההרצאה יש לכם ממש את כל הנתונים של המשתמשים, שאתם יכולים לחזור אליהם עם טלפונים והכל, באימיילים, זה מאוד מסודר ומומלץ. אז מי האורחים שלנו, במיעוט המשתתפים שלנו הבאנו לקבוצה שתי יהלומים, שזה פרנק כמובן, וטוב שאנחנו יודעים שהיא מנצנצת לנו. אני לא אשאל לטובה מה זה חבר יהלום, כי היא כבר מצטה את זה, ולכן פרנק יספר לנו היום איך הוא הגיע להיות חבר יהלום. אם היא מצטה את זה, אז מה אני אגיד? היא מצטה את זה ששואלים אותה, אז עכשיו תורך. הבנתי, בקבוצה הזאת, אוקיי. לא, בכל קבוצה. אוקיי. חבר יהלום זה אנשים שיודעים להקשיב ויודעים לעשות הפניות ויודעים למי להפנות בכל רגע נתון, ושעשו 5,000 שקל, אני אומר. הכל כסף אצלי, אין מה לעשות. 5,000 נקודות בארבעה חודשים. כדי לעשות את הדבר הזה, כל מה שנדרש זה להיות קשובים במפגשים, לרשום הערות, להבין למי אפשר להפנות ומה אפשר להפנות, לעשות אחד על אחדים כמובן, ובסוף העבודה גם מגיעה אלינו, וגם אנחנו יודעים לשחרר אותה החוצה. תודה רבה. בבקשה. אז יש לנו פה שני חברים שלא משויכים לקבוצה, אז אני מלשינה עליהם היום, זה שון אייזנברג וגליה פרומן, נכון? גליה, כן. גליה. אספי, דפנה עושה לי תמה ותימה להיית השם שלה נכון. שחררי אותי, מספיק לי איתה. אז אני מקווה שתחליטו שהקבוצה שלנו היא נבחרת, ואם לא, אז יש פה הרבה קבוצות נחמדות מאוד, ולפעמים קבוצות שקרובות למקום המגורים שלכם הן לפעמים עדיפות. אנחנו קבוצה שפועלת כל יום חמישי רק בזום. אני לא אקרא את הקבוצות של השמות וכל הדברים האלה, פשוט כל אחד לפני הדקה שלו יספר על הקבוצה שלו, מי היושב ראש, יכול להגיד גם מי חבר מרכזי בשבוע הבא אם הוא רוצה, ואני אוסיף משהו בסוף, שאחרי הדקה כל אחד יגיד, איזה אנשים הוא מחפש, מי יכול לעזור לו, והאנשים שנמצאים פה בקבוצה ייתנו מדעתם, ונעשה מזה, כמו שאומרים, ערך. דיון. אז אנחנו נתחיל עם דפנה. אותם? כן, כי היא... דפנה במוריה. לצרפתים אין דפנה. בסדר. אוקיי. ערב טוב, אני דפנה זק. עורכת דין מאשדוד, בעלת משרד עורכי דין. המשרד עוסק במגוון נושאים, אבל בין היתר במעמד אישי. תארו לכם 7:30 בבוקר, טלפון, המנובל הזה, הרמאי הזה, הגנב הזה, תקריא אותו. תרגי, הכל בסדר, אנחנו נקבל אותך היום בבוקר, תרגי, בצהריים. וככה הרבה פעמים נפתח הבוקר שלי, כאשר הוא מסתיים בבית המשפט, לא עם המנובל הזה או המנובלת הזו, עם מנובלים אחרים, ובדרך כלל לא קוראים אף אחד, אבל הם מצליחים להשיג הישגים עבור הלקוח. כאשר ברור לנו שהמשפחה תמיד נשארת משפחה, ואסור לרמוס את הצד השני כדי להשאיר את המשפחה כמשפחה. אז האנשים שאני מבקש שתפנו אליי, אם יש, מי שרוצה להתגרש או מלחמה על ירושות או על צוואות או על דברים כאלה, ורוצה לזכות אבל לא רוצה לקרוא את הצד השני, וכל תיק שעורכי דין אחרים אמרו לכם אי אפשר, לא יכולים, בחיים לא תקבלו את זה, זה לא עובד, תביאו אלינו. יותר עובד אצלנו, אנחנו לא זוכים בכל, אבל יותר עובד אצלנו מה שלא עובד אצלנו. גם תיקים שגדולי עורכי הדין והשופטים אמרו, אי אפשר. דפנה זק, עורך הדין מאשדוד. מעולה דפנה. אני אמרתי לכם שתמיד כדאי לשמוע אותה. תודה.
ונמשיך עם שון. שלום לכם, א', אני מתנצל שלפני דקה אני התנתקתי, הבת שלי פשוט בטיול מהצופים והמדריכה שלה התקשרה אליי. אז בפעם השלישית שהתקשרה כבר עניתי. אז לי קוראים שון אינגברג, אני מתכנן פיננסי וסוכן ביטוח פנסיוני. תקופה הזאת של האביב, מעבר למזג אוויר המשוגע הזה, יש עוד משהו שמגיע. בתיבות הדואר מתחילות לצוץ כל ההודעות מחברות הביטוח ומקופות הגמל. תפתחו את המעטפות האלה. מאוד כדאי. אתם תגלו בפנים את הדוחות השנתיים שלכם שכתובים בעברית. יותר מזה שהם כתובים בעברית, ליד כל חלק חשוב, אפילו יש עיגול קטן שכתוב בו מה צריך לשים לב. אז תוודאו א', שלא הקפיצו לכם פתאום את הדמי ניהול, בגלל שבארבע שנים האחרונות לא פתחתם את זה. תוודאו שאתם במסלול הנכון, שיש לכם באמת מספיק כסף לפנסיה, כדי שלא תהיו מופתעים בגיל 67 או אפילו אחרי זה. אז אם אתם מכירים אנשים שלמרות זה פוחדים לפתוח את המעטפות, משפחות גילאי 45 עד 50, תפנו אותם אליי, אני אתרגם להם את זה לעברית אפילו עוד יותר פשוטה. תודה רבה, שון אינגברג, מתכנן פיננסי וסוכן ביטוח פנסיוני. אני מהאנשים האלה, אבל למזלי, אבא של בעלי פותח בשבילנו את הדואר הזה. רפאלה, קדימה. וואלה. ערב טוב לכולם. אני לא יודעת אם כולם מכירים, אבל אני אציג את עצמי, רפאלה רענן, מקיבוץ עין חרוד. ואני רוצה עכשיו לאפשר לכם לבאר את החמץ מהגוף. יש לנו ערכת ניקוי גוף שעושים אותה בתשעה ימים. אפשר להספיק לעשות את זה לפני פסח, אבל אפשר גם אחרי פסח, אחרי כל מה שמכניסים לגוף. המאיים שלנו צועקים הצילו, כי אנחנו מכניסים המון דברים לבטן, לפה. גם אם אנחנו אוכלים מאוד בריא, יש לנו תמיד מה לנקות מהגוף. האפשרות היא מאוד מאוד נוחה, זה ערכה מובנית, מתוכננת, ועם הדרכה, עם ליווי כל התשעה ימים, 24/7, מוזמנים להפנות אליי ולפנות אליי, אנשים שרוצים לעשות ניקוי גוף, אנשים שרוצים להזמין מתנות, חבילות שי בהתאמה אישית, עם משלוח עד הבית, מתנות לחג, ממוצרי אלוברה, מצמחי מרפא ומוצרי כברת, ואנשים שתיתנו להם את המתנה הכי גדולה שיכולה להיות לחג, תפנו אותם אליי למי שרוצה, הכנסה נוספת, להגדיל קצת הפרנסה, עם מוצרים נהדרים, עם אנשים נהדרים, עם ליווי נהדר. אז אני מזמינה אתכם להפנות אליי כאלה אנשים, שיהיה לכולם חג שמח ונקי, ניקוי גוף בתשעה ימים. תודה רבה, רפאלה. תודה רבה, רפאלה. ונמשיך עם גליה. אז ערב טוב לכולם, שמי גליה, וכמו שאמרתי לדפנה, שהחזון שלי זה בעצם ללמד את האנשים שיש דרך לרפא את עצמם, הריפוי נמצא בתוכנו. הגעתי למקום הזה מתוך משבר מאוד מאוד גדול שעברתי עם ביתי שחלתה בגיל 4, ומתוך המקום הזה יצאתי, החלפתי כובע מהנדסה רפואית להנדסה נפשית. וכמו שאנחנו לומדים שקושי בנשימה נובע מפחד מוות, או שפיברומיאלגיה נובעת ממשברים של טריטוריה, מי שירצה לדעת על זה יותר יכול לשאול אותי יותר לעומק מאיפה זה מגיע, אנחנו גם מבינים למה נוצר הקושי הזה ולמה אנחנו בעצם משנים את הזיכרון התאי אצלנו בגוף. שטיפה אנרגטית לפי דוקטור נדר בוטו, שיטת המסע, הן טכניקות פשוטות, עוצמתיות, שמאפשרות לנו להעיר את הידע הזה בתוכנו ולשחרר אותו. אז אם אתם מכירים אנשים שיש להם קושי רגשי, גופני, רפואי, נפשי, ספרו שיש דרך לעבור. לעבור את הכאב ולהפסיק את הסבל. ואם אתם רוצים לדעת יותר, אז אתם מוזמנים אחד על אחד, כמובן, באהבה. תודה. אני לא יודעת מה איתכם,
אבל אני רוצה יותר. אני יודעת שעשיתי 120 אחד על אחד, אבל היא, אני לא זוכרת שעשיתי איתה, אז יתוקן, יתוקן. כן. נילי, את רוצה, שרית, את רוצה ביחד או בנפרד? איך את רוצה? אני רוצה ביחד, אבל אני רוצה לבקש ממכם משהו. שאם בא לכם לשאול אותי שאלות במהלך המצגת, אז תכינו לכם אותם בראש. בסדר? אני יכולה רק להגיד לך שמשהו שלמדתי, תמיד להיות בפלן בי, כי אני בניתי את ההרצאה שלי, חשבתי שיהיו הרבה שאלות, והפניתי לזה הרבה זמן, ובסוף... בסוף זה פחות קרה. לא, אם בא לכם לשאול, אז יאללה, לכו על זה, אל תתבשו. אז נמשיך עם טובה. אוקיי, ערב טוב. כולם שכחו, אבל אני אגיד. אני מקבוצת עוגן לעסקים, ימי חמישי בשעה שש. שבוע שעבר יש לנו פאנל מומחים בנושא פסח. נכון לעכשיו מלא, אבל תרשמו כי תמיד ברגע ה-90 יש ביטולים. זה מה שיש להגיד. והיורית, היי, ברור. אוקיי, אז אני מעצבת גרפית ואני ממתגת עסקים. תשמעו, לוגו זה לא מיתוג, לוגו זה חלק קטן מהמיתוג. מה זה מיתוג? מיתוג זה שפה גרפית שולחת בכל הדרך, בכל המוצרים שהעסק צריך. אני רוצה להראות לכם פה מיתוג שעשיתי למיסות של לימור קריסרו, העורך הדין מי שמכיר אותה. פה למשל יש יומן, לוח שנה, פה יש גם מחברת, פולדרים, והדבר האחרון שעשינו זה כניסה של המשרד החדש שלה. איך שאתם יכולים לראות, זה אותו עיצוב לדרך בכל המוצרים. זה מיתוג. נכון שמיתוג, אותו מיתוג לא מתאים לכולם, לכל העסקים זה לא אותו דבר, אותם המוצרים. יש המון מוצרים. אז אני מחפשת בעלי עסקים שחשוב להם מיתוג נכון וממוקד להם, לא לשכם. להם, ובמיוחד מה שאני רוצה לבקש מכם זה משרדי עורכי דין ורואי חשבון גדולים, קטנים, לא חשוב איפה בארץ. אם אתם מכירים כאלו, תשלחו אותם אליי. אני נותנת גם שירותי הדפסה ומשלוחים לכל רחבי הארץ, מקריית שמונה או מטול, אני לא יודעת מה יותר צפונה, עד אילת. אז זאת אני, תודה רבה. אז תודה רבה טובה, וכן, מטולה זה יותר רחוק. יותר צפונה? כן. אוקיי, אז ממתולה. ואני יכולה להגיד לך טובה, שהיות ואת יושבת ראש של קבוצה, לכן את חשבת קודם להציג את הקבוצה שלך. רוב האנשים פה הם חברים בקבוצה, ולא יושבי ראש. לא, יש פה עוד מישהו שהוא ראש, אבל אני לא אגיד את שמו. אוקיי, אולי עוד לא הגענו אליו? אולי. אז הנה, בבקשה פרנק. עם הקדמה כזו, אני לא יכול להתחרות. אז ערב טוב, אני מגיע מבימת עסקים אשדוד, קבוצת הערב של אשדוד, ביחד עם דפנה. אני לא יעזור לך, לא יעזור לך, דפנה. מי זו דפנה? אני לא מכירה. אנחנו נפגשים ימי שני בערב, משעה 6 עד 7:15, אם זה בזום, או משעה 6 עד 8, אם זה פרונטלי. המפגש הבא שלנו הוא רק אחרי פסח, ככה בשני למאי אם אני לא טועה, והחבר המרכזי, אצלנו אין חבר מרכזי בזום, אנחנו מפתיעים מישהו, והוא הופך להיות חבר מרכזי באותו רגע, אז אתם מוזמנים להירשם, אולי זה יהיה אתם. זהו. אז לגבי, אני ערב טוב, פרנק בקו, שיועץ כלכלי למשפחות, למשכנתאות ולעסקים, לעסק שלי קוראים צומחים ממה שיש, כי אני באמת מאמין שכל בן אדם וכל משפחה וכל בעל עסק יכול לצמוח ממה שיש לו. יש לי 3 שירותים עיקריים, השירות הראשי והעיקרי שלי זה כלכלת המשפחה, זה בעצם לקחת אנשים שלא מסתדרים מבחינה כלכלית, לא מסתדרים הכסף שלהם ולהצמיח אותם, אני עובר איתם על כל העולם הכלכלי שלהם, מעלה ועטב, זה מתחיל מהשוטף, מהדבר הבסיסי ביותר, הכנסות הוצאות, ואני מגיע איתם עד לפנסיה, כולל ביטוחים חשובים וכולל איפה להשקיע כסף ואיפה... בקיצור, מעלה ועטב כל העולם הכלכלי. השירות השני זה ייעוץ לכלכלת העסק, זה לא ייעוץ עסקי,
זה רק כל מה שקשור בעניינים הכלכליים של העסק, אם זה הפרדת חשבונות, או אם זה העברת משכורת גבוהה אחת לחודש, תקציב ותזרים לעסק. והשירות השלישי זה שירות של ייעוץ משכנתאות, קניית דירה ומחזור משכנתא למי שצריך. חוץ מזה יש לי עוד כל מיני שירותים קטנים שאין לנו מספיק זמן להרחיב פה, אבל אני קורא לעצמי פוקל פוינט אחד לכל מה שקשור לעניינים כלכליים, כל שאלה בנושא כסף יהיה לי את התשובה. פרנק בקו, יועץ כלכלי למשפחות, משכנתאות ועסקים, צומחים ממה שיש, לא ממה שאין. תודה. אתה לא הבנת שהיה פה טיפ בתחילת המפגש, שאפשר לשחרר זמנים ולהרוויח, אבל שלך, החלטת, לא, הייתי קצת יותר מדקה וחצי, שתיים. לקחתי, אבל אני לא מגזים, אני לא מהמגזימנים. פרגנתי, פרגנתי. אז נמשיך עם הצוות האהוב עליי, זה צוות הברנדסים. אז אנחנו מקבוצת מחוברים לשפע, מגת רימון. אנחנו נפגשנו יום שני האחרון, אנחנו נפגשים בדרך כלל כל יום שני רק פרונטלי, ואנחנו פעם הבאה יהיה לנו מפגש רק אחרי החג, אבל לכבוד החג יש לנו ביום ראשון הקרוב בגצרים, בגני תקווה, יש לנו מפגש משותף, מה שנקרא ביז מרקט, כדאי לכם להסתכל, מבצעים שווה, ואם אין מקום אצלנו בקבוצה, אז יש מקום בקבוצת שפע עסקים בביקת אונו. אפשר להירשם עדיין. הנה, אתם כולכם מוזמנים. ולדקה הנהדרת שלנו. אני אלונה, מי שלא הבין עד עכשיו. ואני אילן. ואנחנו ידועים כאן? ברנדסים. ברנדסים. אנחנו עוסקים בייעוץ מס ומתן שירותי בודק שכר מוסמך. מה אני אגיד לכם? שון דיבר בהתחלה על מה גדל, מה קטן בתוך הדוח האישי. יש שם גם איזשהו ריבוע כזה קטן שכתוב עליו לרשויות המס, מס הכנסה. חברים, מאוד חשוב לשמור גם אותו ולדאוג שהמייצג שלכם יקבל אותו, והוא גם ידרוש את זה מכם, כי הכסף נמצא במיסים, ורצוי מאוד, אנחנו עוסקים במיסוי בתחום הפרישה, אנחנו עוסקים במיסוי בתחום הנדלן, גם כמובן עצמאים ושכירים, ובנוסף אנחנו עוסקים בתחום בודק שכר שרוב האנשים לא מכירים אותו כי פה הם עצמאים, אבל זה בעיקר לחברות. יש חברות מחויבות בבודק שכר, ובוא נגיד ככה, הוא מגן עליהם, הוא שומר עליהם, והוא מונע מהם כנסות שיכולים לנוע בין 5,000 שקלים ל-35,000 שקלים לעבירה לעובד. זאת אומרת, אם העבירה שווה 35,000, אז לא עלינו, היא צריך לשלם 300, ויש לו 10 עובדים, היא צריך לשלם 350,000 שקל למדינה, וזה עוד לפני שהוא ישלים לעובדים שלו. אנחנו מאוד מחפשים מעסיקים שנוכל לעזור להם למנוע את הביקור אחרי זה, כמו דנה בבית המשפט, כי דפנה, אנחנו, מה אכפת לך? אני, כל אחד החליט משהו אחר, גם אנחנו. אז הרעיון הוא למנוע מהם להגיע לבית המשפט ולעמוד מול עובד מעצבן שהחליט לתבוע. וחוץ מזה, הכנסות הם לא, איך זה נקרא? נו, ברח לי המילה. מה? שהכנסות לא מוכרות במס. הם לא הוצאה מוכרת. הם לא הוצאה מוכרת. ואיתם גם, ואז גם התוספות של העובדים, ואנחנו מוכרים במס. אז אנחנו אלונה ואילן. הברנדסים. תודה רבה לברנדסים, ואני רוצה להראות לכם מה זה להיות מיוצגים אצל אילן ואילנה.
ואלונה, סליחה. גם בשעה הזאת אתם רואים אותו מאחור מפשפש במסמכים, כי הוא מסור לעבודה, ואני חושבת שמי שמחפש שייצגו אותו ברמה הגבוהה ביותר, זה למצוא אנשים כאלה שפשוט מסורים למקצוע שלהם. ואני אסכם את ה... לפני ההרחבה המדהימה שהולכת להיות לנו עכשיו. נילי. מה עם נילי? כן, נילי. נילי. שמענו את נילי, נילי. נילי, היא בסוף. המלכה האם. היא ביקשה. נילי, אוקיי, כי היא בצד, תיכנסי יותר באמצע שאני אראה אותך. הנה. נילי, עכשיו אני רואה. את הקבוצה שלנו. תציגי, אני אמרתי לכולם להציג. לא, לא צריך, את הקבוצה שלכם מה תציגו, את תציגו. אני אציג את הקבוצה. אנחנו נפגשים בימי רביעי, מה שמעניין אצלנו, יש מפגש כל שבוע, אבל פעם בחודש הוא פרונטלי, פעמיים הוא זומי כמו פה, ויש פעם בחודש מפגש מומחים, הוא לא מוגבל במספר המשתתפים, ותמיד זה בנושאים שיווקיים ומכירתיים וזה, כדאי מאוד. היום שלנו הראל מדר. לא אמרת איזה קבוצה. אשדוד והפריפריה הכפרית, אשדוד בוקר. והראל מדר הוא היו"ר שלנו וסגניתו הנצחית. ליאור הצפיפה. בדיוק. טוב, זה הגיל, הגיל. זה הגיל. טוב, עכשיו... רגע, רגע, ביום רביעי, המפגש הבא שלנו ביום רביעי הוא פרונטלי. נכון. ומי שרוצה להתחבק. אוקיי. אז טוב, נתחיל להתחיל. טוב. נילי בן דוד, אומנית ויוצרת מנדלות בשילוב ברכות. המנדלות שלי מגיעות בתמונות ובתכשיטים. יש, אני היום החלטתי שתסתכלו יותר ואני אדבר פחות. אוקיי, אז אני אדבר. פה יש לנו ברכת הבית, אני למדתי קליגרפיה. תראו, זה מוכר פה, מעניין אם מישהי תזהה את זה. וזה נמצא בדרך אלייך הביתה. אז פה זה מגנטים שיהיו בשולחן ליל הסדר של רפאלה. אתם רואים פה, כל בני המשפחה נמצאים פה על המגנטים. אני למדתי קליגרפיה, ואני מכניסה למנדלות שלי ברכות, ולתכשיטים מילים מעצימות. אלה, זה עשיתי ככה לכבוד החג, מגנטים. זה התחיל מזה שאני נוהגת לתת ללקוחות שלי מתנה לחג. אז מפה התחילו, חיפשתי והחלטתי לעשות מגנטים. אז מפה זה התחיל, גם התחילו המגנטים. פה יש לכם הדפסה של אלכס, אם אתם מכירים, הוא הדפיס את המנדלה שלי, וזה לכלים חמים, לשים כלים חמים. גם זה כנל. ואני צילמתי ויצא עקום. צילמת יפה מאוד. זה בסדר. במציאות זה קצת טיפה יותר יפה, אבל הכל טוב. אז כאן אתם רואים טיליון עם אהבה, יש לנו עושר, שפע. למעשה, אחד הדברים שאהובים עליי, זה שעושים טיליון עם שמות הנכדים לסבתות מתנה. אני פה. זהו, בעצם אנחנו סיימנו, נילי בן דוד, אומנית ויוצרת מנדלות, בשילוב ברכות. נילי, עבודות שלך מדהימות, באמת יפות, באמת ברמה, באמת חבל על הזמן. נכון. תגידי, איזה אנשים את מחפשת? אני מחפשת אנשים שמעריכים אומנות, מעריכים עבודת יד, אוהבים דברים עם הרבה צבע, ואוהבים יחס אישי. למעשה, אני לא יכולה להגיד שכולם, כי הנוער לא מתאים לי, בעיקר נשים מגיל 35 ומעלה. יפה מאוד. ולא רק זה, גם לדעתי זה חתנים שצריכים לשמור על יחסים טובים. ברור. הנה, פסח מגיע, זה בדיוק הזמן לתפוס את ה...
קצת מאוחר, קצת מאוחר בשביל פסח. החתן שלי התחנף כבר היום, זה בסדר. תגידי ואתם תסתכסכו. אוקיי, אז עכשיו אני ואת, כמו שסיכמנו לי, את בסוף, נכון? בסדר, אז אני סיגל סגי, טיק טוק. אני עוזרת לבעלי עסקים, אני מלווה בעלי עסקים ואני מגלה להם איך הם יכולים לשווק את העסק שלהם וליהנות מזה. זה סרטונים, בסרטונים, באפליקציה מאוד פשוטה שקוראים לה טיק טוק, ומצאתי איזשהו סרטון שהוא אמנם באנגלית, אבל הוא כל כך מדייק את הדברים שאני אומרת, למה עסקים לא נמצאים בטיק טוק, למרות שאני כל הזמן מספרת שזאת פלטפורמה מעולה, שיש בה אפשרות לחשיפה מאוד גדולה, למה הם לא עושים את זה? אז אני אשתף אתכם, ותקשיבו. הם יתעבוד לי. כמובן, כמובן שדברים אף פעם הם לא עובדים כשצריך אותם, במיוחד במחשב. אז אם היא תגיע, אז תשמרו את הווים לו, אז אני אגיד לכם, היא מדברת על אמונות מגבילות, על מה אנחנו חושבים בעצם על העסק שלנו, על מה אנחנו חושבים על מי הלקוחות שלנו ואיפה הם נמצאים, ולפעמים המחשבות האלה שאנחנו חושבים לעצמנו, הן לא בדיוק המציאות. למשל, לצורך העניין, יש לי דיון כל הזמן עם אמנואל וייזר, שלא הגיע היום, שהוא אומר שאין לו מה לעשות בטיק טוק, זה לא פלטפורמה שמתאימה לו, שהלקוחות שלו לא יקחו עורך דין מטיק טוק. נכון, זה נכון. אני לא אבחר את העורך דין שלי מהטיק טוק, אבל זה לא היעד. היעד הוא לייצר חשיפה, לייצר אוטוריטה, לייצר שם, שאני אראה את הסרטון ואת השם, וזה יחרט לי בזיכרון, ואני אדע. אני אדע על הבן אדם הזה, ושהוא נותן ערך ונותן משמעות ונותן ידע לכל אחד, וזה יצרף בתודעה שלי, ולכן כשאני אצטרך לשלוף מהזיכרון שלי איזשהו שם, זה יהיה השם שיהיה, ואני לא אזכור אפילו שהוא העורך דין שראיתי בטיק טוק, כי הוא נכנס לי בתודעה. אז זה טיק טוק, ואיזה עסקים מתאימים לי? זה לא עסקים, זה אנשים. אני, זה לא איזה סוג עיסוק הוא עושה, כי לעיסוק זה מתאים כמעט כולם, אין שום דבר שמתאים לכולם, בואו נהיה כנים, אבל אני מחפשת אנשים שרוצים לייצר לעצמם הצלחה, שמחויבים להצלחה שלהם, שהם יעשו, לא כאלה שיקחו הדרכה, ואחרי זה לא יעשו עם זה כלום. יש לי פתרון גם לאנשים העסוקים, אני מלמדת גם איך לעבוד עם האתר ולתזמן סרטונים, יש פתרון לכל דבר. אז זאת הייתי אני, ואני אשמח לעשות אחד על אחד עם כל מי שרוצה לדעת יותר ויש לו שאלות בנושא. אני עובדת עם המאותגרים ביותר, ויש לי פתרון לכל אחד. ועכשיו נגיע לקלת השמחה, שרית. קלת השמחה שואלת שאלה קטנה, אז עשיתי אחד על אחד? אם עשיתי אחד על אחד, זה היה לפני חצי שנה כשהתחלנו בביז, כי אני יודעת שעשינו, כי אני זוכרת את הציורים שלך, ואני אפילו זוכרת שבעלי ישב לידי ודיברנו על הציורים, כי אנחנו באנו מתחום הציור בעצמנו, אבל היות ואת תוקפת אחרי בטיק טוק, אז אני יודעת שיש לנו על מה לדבר, ואת תקבעי איתי אחד על אחד, ונעשה אחד על אחד. אנחנו עשינו אחד על אחד, שרית. אנחנו עושים יאללה, תתחילו עכשיו כל אחד לשאול את שרית אם עשיתם אחד על אחד. אני, את מציגה אותי סיגל? מעוניינת להציג אותי או שאני אספר את זה? אני אציג. לא, את טרחת לשלוח לי, אז אני אעשה את זה בצורה מסודרת. תודה. יפה, אז נספר קצת על שרית למי שלא עשה את האחד על אחד, שהיא הייתה כמה עובדות לפני. הציור היא הקריירה הרביעית של שרית. בגיל 29 היא התחילה ללמוד באוניברסיטה, תיקון אחרי 12 שנות לימוד חסרות מס,
אני איתך, גם אני אקח, בדיוק. אחד על אחד. חוץ משתי התארים בביולוגיה ותעודה בביו, מה שכתבת שם, ביו-פורמטיקה, שזה אין סיכוי. אבל בקטע של לימודים שלא הובילו לכלום, אני איתך לגמרי. חוץ משני התארים, כל החיים שלה היא חיה בשבירה, ופיתחה והפיקה מוצרים, מוצרי נוגדנים בעיקר למחקר רפואי. איך פספסו אותך? איך נתנו לך ללכת? היא אוהבת לקרוא ולטייל ולשוחח עם אנשים, ומתעניינת בכל מה שקשור לביולוגיה, לבוטניקה ומדע בכלל. יפה. היא לא טיפוס רוחני, שזה די מפתיע כשאת מדברת על הציורים שלך, לא טיפוס רוחני במצופה בתחום העיסוק שלה. מבחינתה המדע קודם לרוח, וזה הבית שלה. אנרגיה, הכוח הפיזיקלי הכי חזק בטבע, היא כלי העבודה שלה. שרית פועלת מתוך תחושה של שליחות, והיכולת שלה לשפר את איכות החיים של האנשים, משמעותית ביותר עבורה. אני יכולה להעיד שגברת זק בהחלט מדברת על הנושא כשהיא מספרת עלייך, היא נתנה הרבה באחד על אחד שלנו עלייך. תודה. יחד גורם שלישי. טוב. יפה. אז אני אתחיל? כמה זמן יש לי? 10 דקות. מצוין. תגידו לי 2 דקות לפני הסוף, ואם בא לכם לשאול שאלות תוך כדי, לי זה לא מופיע. להפך, זה דווקא נחמד. עכשיו, המצגת שאתם תראו היא שונה לגמרי ממה שאני מראה בדרך כלל, כי אנחנו בערב אינטימי כזה, אתם תראו יותר תמונות, אתם תראו הדמיות, אני פספט על הרקע הזה, והכי כיף, תשטפו את העיניים. בסדר? אז שמי שרית זיו, כמו שאתם יודעים, העסק שלי קוראים לו צבעים של אור, אנרגיה חיובית על בד. אני מומחית לציור אנרגטי שמשפר איכות חיים בעצם דרך שינוי האווירה. היום אנחנו נדבר על כמה דברים. אני אספר קצת על עצמי. אני אספר לכם מה זה ציור אנרגטי, מה היתרון שלו, למי הוא מתאים. בסוף אני אספר לכם גם את מי אני רוצה לפגוש. תגידו לי איזה ככה דקה וחצי קודם, כדי שגם נגיע לזה. טוב? אז מתחילים. זה דרך אגב הציור האחרון שחתמתי עליו, והעליתי אותו, שהספיק לראות. אני נולדתי קצת מיוחדת. נולדתי עם יכולת תקשור, קריאת מחשבות והעברה אנרגטית מאוד חזקה. אני יכולה להתאים כל חפץ שהוא לא אלקטרוני ממסה מסוימת. לצורך העניין אני עושה את זה לציורים שלי שהם כמו נייר אריזה לחבילה אנרגטית מבחינתי, אבל תכלס אני יכולה להתאים כל דבר, זה יכול להיות כל חפץ, זה יכול להיות אבנים, זה יכול להיות רעיתים, זה יכול להיות ספרים, ואני יכולה גם להתאים מים כמו הבבא סאלי, בכל מיני סגנונות, לפי הצורך. מה זה בעצם ציור אנרגטי? היכולת שלי להעביר אנרגיה היא מאוד מאוד חזקה כמו שסיפרתי, אבל אני לא שולטת באנרגיות שעוברות דרכי, אני כמו צינור, אבל בגלל שאני מתקשרת אני יכולה לדעת מה עבר דרכי ומה שניתן לתרגם למילים אני מתעדת. תיאור אנרגטי הוא כזה שבדרך כלל משפיע על מי ששם אותו במקום שבו הוא נמצא יחסית הרבה שעות ביומה. זה יכול להיות משרד, זה יכול להיות חדר שינה, זה יכול להיות סלון, איפה שאנחנו נמצאים. וככה זה משפיע בעצם, זה משפיע על האנרגיה שלנו, של מי שתעלה את זה אצלו, על האווירה מסביב, על הסביבה שלו, כי זה משפיע על הדרך שבה הוא מתקשר עם האנשים מסביב, איך הוא מתייחס אליהם, איך הוא מתייחס לעצמו. בגדול, כמספר אנשים, מספר הסיפורים והחוויות. אבל הרבה מאוד אנשים מספרים על שקט,
על היכולת לשבת מול הציור שלהם בסוף של יום עמוס ולהתאם מחדש, על מוטיבציה לעשייה בפחות דחיינות, על שיח יותר מקרב, על היכולת לכונן שיח שהוא פחות מתווכח ויותר בונה. מה שעוד אנשים מספרים זה על היכולת להסתגל לשינויים. הרבה פעמים שינויים אפילו מהסוג שיכול לשתק אותם. ממשיכים לעבוד כמו שצריך ביצועים, ממשיכים להיות כמו שצריך. יש אנשים שמספרים שהביצועים העסקיים שלהם השתפרו. היתרון של ציור כזה, זה שהוא יכול להכניס לחיים שלנו שינוי בלי שום מאמץ. יש הרבה אנשים שמתים שמשהו יזוז בחיים שלהם, אבל לא בא להם להתאמץ. הם לא מתאים להם להיכנס לתהליך, וזה מאלף ואחת סיבות, גם דחינו דרך אגב. אבל ברגע שאתה מכניס ציור כזה והוא מתחיל לעבוד, אתה מתחיל ליהנות מכל מיני דברים. אתה קודם כל שם אותך על המסילה של עשייה. דבר שני, לפעמים העשייה הזאת היא גם דוחפת לתהליך כשצריך אותו, אבל לפעמים זה כל מה שצריך, שבן אדם יעבור פאזה, ומכאן הכל פתוח לו. זה מאוד כיף שדברים מתחילים להשתנות לך, בלי שהתאמצת בשביל זה, שהמאמץ העיקרי הוא לתלות תמונה. הוא מתאים לאנשים, כמו שאמרתי, שרוצים להזיז עניינים ולא להתאמץ. עכשיו עוד מעט פסח, יש אנשים שרוצים להיכנס ברגל ימין, אם זה הבית המצוקצח, החדש, המשופץ שלהם. כמו שסיפרתי, אנשים שרוצים להזיז משהו בחיים וחושבים שפסח, שזה אביב, זה מתאים להם. מבחינתי, זה הזמן הכי טוב לשנות. יש אנשים שרוצים להגיע בחג באווירה רגועה יותר ושמחה יותר, פחות לחוצים. זה בדרך כלל שאתה מתארח, לא מבשל ולא מתאבד. וזהו, זאת המומחיות שלי, אותו ציור אנרגטי שמזיז עניינים ומשפר איכות חיים. עכשיו, אני בעיקרון את המצגת שלי סיימתי. אם יש לכם שאלות לגבי מה שעשיתי, אין לי מושג כמה דיברתי. סיגל, איך אני בכלל עם הזמן? אני בניתי לחמש דקות. יש לך עוד זמן. את יכולה לעשות מה שאת רוצה. אתם רוצים לשאול שאלות? אתם רוצים לשמוע סיפורים? לפי מה את בוחרת את הצבעים, שרית? תצאי מהמצגת. אני אצא מהמצגת ואני אענה לכם. כן. לפי מה אני בוחרת, וואלה, זו שאלה טובה. אני בדרך כלל משתמשת בצבע כמשהו הרמוני שיעביר לי את המסר, אבל הוא לא העיקר. האנרגיות הן 99% תוצר של מה שאני מתאינה בתמונות שלי. הצבע, למרות שכולנו יודעים שיש לו תדר ויש בו אנרגיות ויש בו כוח מסוים, הוא די קפצונים יחסית לאנרגיות שאני מתאינה. שרית, יש לי שאלה. לא, בסדר, רפאלה, אני אחרייך. כל טוב, יש לי שני שאלות. כשאת מתחילה ציור, את מתיישבת לצייר, את כבר תכננת אותו או שאת זורמת תוך כדי? כי זה בעצם נראה לי כאילו הציור אנרגטי, ציור של מה שבא, זה זורם או שזה מתוכנן? את שואלת אורנה, אני... לא, אני שואלת. אוקיי, מה שאת מתארת, הוא נקרא ציור אינטואיטיבי. ציור אינטואיטיבי הוא שונה לחלוטין מציור אנרגטי ואני אסביר. אני מציירת, קודם כל יש את הקטע האומנותי. אני מתייחסת מאוד בכבוד לחלק הזה. יש ציורים שמתחילים עם משהו מתוכנן, תכלס, אני מתחילה ממשהו, אני אף פעם לא יודעת איך זה ייגמר. לא רק אנרגטית, גם אומנותית. יש דברים שהם חלק מסדרה, כמו עצי ברוקולי שלי, שהם די ידועים והם נמצאים בכל מיני צורות וכל מיני גדלים וכל מיני צבעים או הגזעים, שתראה אותם גם כן בכל מיני תמונות. אז אני יודעת שנניח אני עובדת על סדרת גזעים, או אני יודעת שאני עובדת על סדרת עצי ברוקולי, אבל אני מתחילה, ואני לא ב-100% יודעת אף פעם מתי זה יסתיים. עכשיו, נכון שיש את השלב האומנותי, שהוא סופר משמעותי, זה לא, אם זה לא יהיה פיין, זה לא יצא מפה.
כי אני גם פרפקציוניסטית בקטע הזה. אבל יש חלק שהוא מעניין לא פחות, שזה החלק של ההטענה שעליו דיברתי קודם עכשיו. בדרך כלל, אם כבר מדברים על הטענה, אז אני טיפה ארחיב על זה. אני בדרך כלל עושה את ההטענות לציורים בלי להתייחס לצורך. כלומר, מה שעובר דרכי, מה שיוצא אני מרוצה, אני מתעדת וזהו, הרוב תת מילולי, בגלל זה תת המודע הוא החבר הכי טוב בבחירה. אבל יש מקרים שבאים אנשים שהרפרטואר של הציורים לא תומך כמו שצריך בצורך האנרגטי שלהם, ואז מה שאני אעשה, אני אצייר ציור ואני אתאים אותו תוך התייחסות לקשר הנשמתי שלהם, כי השם שלנו והשם של האימא זה מה שמחבר אותנו כאן לאדמה. וכשאני מתאינה תוך התייחסות לקשר נשמתי, אני לא יכולה לשלוט באנרגיות, אבל אני יכולה לכוון, ואז יצא בול בפועל, וזה יעבוד. סיגל, אני רואה שאת נעה שם, זה בגלל שנגמר הזמן? לא, אני רוצה לשאול אותך שתי שאלות. כאילו, בבקשה. בתוך הסיפור שלך ובתוך ה... לא נכתב שום דבר על האם למדת אומנות איפשהו, האם רקע בציור, איך הגעת לזה? אני אספר לכם סיפור אישי קטן. אני סיפרתי לכם שרוב החיים פיתחתי מוצרי נוגדנים למחקר רפואי, וכשסיימתי שם עברתי, היה לי חדר טיפולים אנרגטי לנשים, שהיה מאוד מצליח. הגיעו אנשים מכל הארץ, עשיתי עבודה טובה. איפשהו לקראת סוף 2015 עברתי משבר בריאותי שאילץ אותי לסגור את הכל, והייתי במצב שבו לא מחשבים מסלול מחדש, ככה גרוע זה היה. ואני זוכרת שאני שוכבת בקפלן, פה זה הבית חולים שלנו, גם הצילו את חיי פעמיים בהפרש של 3 שבועות, ואני זוכרת, הייתי במצב פח, אי אפשר יותר, רע יותר אין, ואני זוכרת שאני אמרתי לעצמי, אני יוצאת מפה, אני עושה אומנות, אני עושה מה שבא לי ואני עושה אומנות, כשאני בכלל לא חושבת על עסק. חצי שנה אחר כך התאוששתי קצת בריאותית, הרמתי טלפון לסילביה. סילביה, אישה יקרה, היא הייתה מורה לציור של הילדים שהם מאוד קטנים אז. אנחנו באותו גיל, אמרתי לה, סילביה, אני רוצה לבוא אליך ללמוד איך משתמשים באקריליק על קנבס כחומר. שלא, כמו שצריך, אתה עושה משהו כמו שצריך. והיא אמרה, בואי, וישבנו ככה כמה בקרים, אנחנו באותו גיל קאצ'קס, היה כיף וזה, היא לימדה אותי, וככה המשכתי למרוח קנבס עם עוד איזה חצי שנה בבית. אחרי חצי שנה היו שני ציורים שאמרתי, וואלה, שווה שוויץ, והעליתי לפייסבוק. ואז אנשים התחילו להגיד, וואו, את יודעת, איזה יופי, ואחרים אמרו, את יודעת, זה עושה משהו, ואז המצחת שאלה, מוכרת? אמרתי, כן. הראשונה נמכרה תוך יום, השנייה תוך 3 ימים, ואמרתי, טוב, יש לנו פה משהו, ומאז אני שם. ושאלה שנייה שאני רוצה לשאול אותך, זה האם חשבת להיכנס לגלריות? להציג בגלריות? אני בדרך כלל מוכרת מספיק טוב שאני לא כל כך צריכה אותה. Okay. חלק מהעניין של גלריות זה שהם עוזרים לך למכור, גם הם וגם עוצרים שעושים תערוכות, וכדומה, נכון, עד היום, בכל השלבים שהעסק שהיה פעיל כמו שצריך, יכול להיות למכור את הדברים שלי לבד בלי שהם יגזרו את הקופון. אוקיי. הקופון שלי משמעותי דרך אגב, זה לא גרושי. תשמעי, בכל מקום שאנחנו רוצים לעשות שיווק, היה לי דיבור על זה היום עם סילבי, זה נושא חשוב. אנשים מצפים שהשיווק יהיה מאוד מאוד זול. סילבי. אני לא חושבת ככה. נכון, אני נכון. אני לא מסכימה עם זה, אבל היחס, אני עשיתי עם תחקיר די רציני על העסק. היחס בין מה שאתה תיתן ומה שתקבל, הוא לא כדאי לך כעסק בעיניי, כעסק שמצליח למכור לבד. אם אתה לא מצליח למכור לבד, בסדר. אבל אם אתה כן, לא כדאי. סבבה, לא. זה נהדר, זה ברכה, לשמוע את זה זה טוב מאוד, הכל בסדר. אני אוהבת לשווק בעצמי דרך אגב, אני מאוד אוהבת את החלק הזה, וגם ערוץ טיק טוק שלי בסוף יפרח, תראי. ברגע שתרצי זה יקרה. כן, כן, אנחנו עברנו אחרי פסח, לא? למה אחרי? בכל המועד אני קבעתי את הדבוי גדעת. הרבה אנשים אומרים, הרבה אנשים אומרים, אני מחכה שהם יקיימו. אני מחכה אחרי פסח. בסדר גמור. יש עוד שאלות?
לא, אני... אפשר להמליץ. נגמר הזמן? כן. תודה רבה, היה, זה היה יופי. תודה לכם, כיף שבאתם. אז אנחנו... אני רוצה להגיד משהו בנימה אישית. המון פעמים אנשים נלחצים שהם מפגש קטן, שאין הרבה אנשים, אין הרבה חשיפה, שטויות במתגווניות. כל מפגש קטן הוא הרבה הרבה יותר יעיל בעיניי, והרבה יותר מקרב מהמפגשים הגדולים. תזכרו את זה תמיד. 100%. יופי, בדיוק. המלצות, עכשיו? כן, בהחלט. זה הזמן להמלצות. אני. מי שיתחיל, מי שהתחיל, תמשיך להתחיל. אוקיי. אז כאילו, כשאני שמעתי על שרית, ששרית סיפרה ציור אנרגטי, האמת, צחקתי בלב. לא צחקתי לה בפרצוף, כי לא נעים, אבל צחקתי לה עוד אחת עם... בנתי שנתי ושנתי בנתי ומחפשת את עצמה עד שהיא הביאה ציור למפגש והיא נתנה לי אותו, דחפה לי אותו, תחזיקי לי. הסתכלתי, וואלה, שנתי בנתי זה יפה, זה גם נחמד. יש היום בבית שני הציורים של שרית ויולי עוד, קניתי לא מזמן, אני מרוצה, נהנית. הציור בחדר השינה פשוט מהמם, הוא... הוא משרה רוגע ואווירה טובה, ובאמת, וגם בסלון, ושלא לדבר על השירות של שרית, על זה אני כבר לא מדברת, שהיא באה, הרימה, הורידה, למעלה, למטה, חורי, על זה אני לא מדברת, זה היא באה מהאימא שלה, שאני חייבת להגיד את זה, גם מילה על אימא שלה, היא לא נפלה רחוק מהעץ, קניתי אצל נילי תכשיטים מתנות, כל מיני תכשיטים של מנדלות, ויש לי חברה מאוד טובה, ציונה, והתכשיט שלה לא היה, לא יודעת מה היה בו, זה הרימה לי טלפון, ואני מרימה טלפון, אני אומרת, תזבי, תני לי את הכתובת של ציונה, אני אבוא אליה, אני אסדר לה. והיא נסעה לאשדוד, לציונה, ועלתה את המדרגות אצל ציונה, שזה, אני לא, לי יותר קשה, וכמה דקות, וציונה התאהבה בנילי, וזה נגמר הסיפור. אבל השירות, הוא יוצא מגדר הרגיל, גם של כמובן שרית. בקיצור, אני הפסקתי לצחוק על ציורים אנרגטיים, על תקשור, אני לא מבינה, אבל גם בלב אני כבר לא צוחקת. זה עובד. של שרית, לא יודעת, אני... עובד. תצחוק לברי, דווקא אני בעד. זה גם יפה לעין, גם יפה לעין, זה באמת ציורים יפים, ממש יפים, וגם הם עובדים, אז עובד, מי אני שאני יזלזל במשהו שהוא יפה ועובד. תודה רבה, גברת זק. כן, אלונה. אני רוצה להגיד לכם שקודם כל, שרית לא אמרה שיש לה בית פתוח בשישי שבת, נכון? נכון? יש לך בית פתוח בשישי שבת. ושווה ללכת לראות שבת. ושווה ללכת. אנחנו עשינו עם שרית אחד על אחד, והיא פותחת ומראה לנו את התמונות ואומרת איזה תמונה מתאימה לכם, היא מצביעה לזה, אנחנו בוחרים את התמונה כל אחד בנפרד, והיא אומרת מה זה אומר עלינו, כאילו היא ציירה אותנו, זה פשוט היה מדהים. היום יש לנו שתי תמונות, היינו בבית הפתוח, ובאמת, כמעט, התמונות, מה שרואים דרך המסך זה לא מה שרואים בפועל, שווה ללכת לראות, שווה ללכת, אני יכולה להגיד לכם, אנחנו מאושרים בתמונות, ותודה רבה על השירות שהבאת לנו אותו עד הבית, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לך שאמרת שבשבת יש לה בית פתוח, כי בשבת אני ברחובות, אז אפשר לקבל ביקור גם? אנחנו אולי נעשה את זה בבית הפתוח של שרית ונסגור את הציפור. ראיתי. כן, את הבית שלה חסית לי לייב. כן, גלי. אני ישבתי באחד הזומים, ועוד לא הכרתי אז את שרית, והיא הראתה קצת, ראיתי את התמונה שנמצאת מאחוריה, וקצת הראתה בפרזנטציה, ואני כאילו משהו התחיל לזוז אצלי בפנים, אמרתי משהו פה
זז לי, אני לא יודעת, אני צריכה לראות, אני כבר בתוך הזום נכנסתי לאתר והתחלתי לראות והסתכלתי ופתאום פרח, כאילו ככה זה קפץ לי מול העיניים, אמרתי זה שלי, זה שלי, ואז עשינו אחד על אחד ואחר כך היא גם כן נראתה לי והסבירה לי כמה, מה מקשר אותי בעצם לציור הזה. היום הציור הזה תלוי אצלי בקליניקה, הייתי בבית הפתוח, רכשתי, יש לה גם כלבה מהממת, שזה היה תעסוקה נהדרת לבת שלי ולחברה שלה שהגיעו איתי, ושווה לבוא ולראות, זה כל החושים עובדים שם, זאת אומרת, וכל החושים ומעבר לחושים האלה. יפה מאוד. טוב, אז אם יש עוד... שרית, ניסיתי להיכנס עכשיו, יש מלא שרית, שרית זיו, אבל אני לא יודעת איזה את. צבעים של אור. תביא צבעים של אור. לא שרית זיו? שרית זיו צבעים של אור. אה, טוב. יש שניים, יש שרית זיו שזה הפרטי והעסקי, זה שרית זיו צבעים של אור. שם יש את הגלריות, וגם יש אתר. אוקיי, אז אם יש עוד המלצות על אנשים אחרים פרט לשרית, אז אתם מוזמנים להגיד. אז אנחנו גם יכולים להמליץ? בוודאי, כולם יכולים להגיד. עכשיו טוב. את מתחילה? אוקיי, אז אני אתחיל עם ידידנו הוותיק, פרנק, שעשיתי אצלו שיחת ייעוץ בענייני משכנתא ו... ונדהמתי כמה ידע יש לו וכמה רעיונות, ואני חושבת שזה שווה לכל אחד ככה לעשות בדק בית בענייני הקלקולציה בבית. ודפנה מהצד, אני לא רוצה לקחת לך את ה... אני מפרגנת לדפנה. אז אני לא מתערבת. דפנה ייצגה אותי ואת אורי מול המדינה כשהיינו צריכים, כל העניינים היו לנו. היא עשתה את זה במקצועיות ורצון טוב ואכפתיות, ועד היום אנחנו משלמים לה את השכל, וכנראה שלא נפסיק בקרוב, אז מאוד ממליצה כי היא מקצועית ואדיבה, ויש לה שותף נהדר, עורך דין פתחי שחאדה, הם עובדים מצוין ביחד, ואין תוצאות טובות, ויחס מקצועי ואישי, וממש, אין מילים, ממליצה. תודה. כן, אלונה. ככה, אני לא זכיתי לטיפול אצל גל פורמן, אבל זכיתי אצל קולגה שלה לעשות שטיפה אנרגטית. חברים, מי שלא יודע מה זה, לכו תעשו את זה. זה פשוט מנקה את הגוף, זה כל כך חשוב. עשינו את זה שנינו, ובאמת, אני ממליצה בחום. אחד הטיפולים הכי, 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 איך אני אגיד, ש... מסדרים אותך נפשית, מנקים אותך נפשית, כדאי ללכת. כן. אפשר מרחוק את זה לעשות? טיפה אנרגטית עצמה רצוי שלא, אפשר לעשות את התהליכים הקודמים לשטיפה, אבל שטיפה אנרגטית יש בזה משהו ב... במגע שעושה אפקט. אפשר, תראי, בעקבות הקורונה עשינו המון תהליכים עם אנשים, אבל זה פחות אפקטיבי, אני חושבת, השטיפה עצמה, כאילו, כולם קוראים שטיפה אנרגטית, אז הם חושבים שזה כל התהליך, שטיפה אנרגטית זה רק חלק מכל התהליך שנקרא רפואה אינטגרטיבית מאחדת. אני רוצה, מבקש להמליץ על פרנק בקוש. חוץ מזה ששלחתי לו מישהי מאוד מקורבת לי ושלא מפסיקה להודות לי, אני שמעתי, בעקבות הטיפול הטוב שפרנק, היא אחרי אומרת, הציל להם, את חיי הנישואים ואת חיי המשפחה, בכך שהוא הרים אותם מתאומות למצב שממינוס שחנק אותם, הם כבר יוצאים מהכל, לאט לאט. אבל אני שמעתי את פרנק מרצה, בנושאים שאני מתמצאת בהם, רבותיי,
בנושאים של זוגיות, ופשוט היה לי מעניין, שלא לדבר שזה היה מקצועי, הוא ירצה, על... פשוט היה מעניין, מאלף ומרתק, למרות שאני הרי מתמצאת בזה, אני נותנת עצות בתחום הזה, אבל פרנק עשה את ההרצאה מעולה, גם למי שמבין, וגם להדיות, לא הדיות, הדיות מושלם. אם ייתן עוד הרצאות, תרוצו. תרוצו. הנה, עכשיו אתה רואה, היה משתלם לך לבוא, פרנק. תמיד משתלם לבוא, מה זאת אומרת? נכון. אתה לא בא מספיק. יש עוד מישהו שרוצה להגיד מילה טובה? בבקשה, רפאלה. אבל זהו, עוד, עם שרית עוד לא עשיתי עסקים, אבל זה מעניין, זה היה מרתק. אז קודם כל תודה. אני רוצה לספר לכם שסיגל מציגת עצמה תמיד רק כסיגל טיקטוק לעסקים. אז טיקטוק היא לא כל כך הצליחה איתי, כי אני, יש לי פחד מצלמה ופחד מכשירים, אז זה עוד לא, אבל היא כל כך הרבה דברים כן, שכל פעם שיש לי בעיה הכי קטנה טכנולוגית במחשב, בלמצוא, באיך לעשות מה, אז היא שם בשבילי, ואני רוצה להגיד לכם שמאז שסיגל היא טיק טוק ולא מה שהיא הייתה קודם, אז היא סיגל חדשה, היא נולדה מחדש לפני שנתיים, וכל מה שהכרתי אותה קודם, מקבוצות קודמות שהיינו יחד, עם מישהי אחרת, ואני ממליצה, ממליצה בחום להיות איתה, לעשות איתה משהו, לא חשוב מה את זה, תעשו איתה. שווה. ועוד כמה מילים טובות על טובה. טובה היא אשת נטוורקינג מעולה, אנחנו גם מכירות שנים מקבוצות של ביז קודמות ועוד דרכנו נפגשו בעבר, ויש הרבה מה לשמוע ממנה, מה ללמוד ממנה, מציעה גם עליה, ובעת האחרונה עשיתי, היו לי המון שיחות, עשיתי אחד על אחד עם נילי, ובעקבות זה הזמנתי ממנה מתנה לבני המשפחה, וכל כך הרבה פעמים, זה לא וזה כן וככה, והצבע הזה ופה ושם, ועד שיצא, עוד לא קיבלתי את זה, קיבלתי הודעה שזה בדרך, אבל תודה רבה, תודה על הסבלנות והסובלנות, ואני מקווה שזה יפתיע ויהיה מאוד מעניין. אמנם יהיה לי סדר קטנטן, לא כולם יהיו, אבל כל אחד יקבל את המתנה שלו. אז תודה רבה וחג שמח לכולם. ועם האחרים שעוד לא הכרתי ועוד לא עשיתי אחד על אחד, אני מאוד אשמח. תודה רבה, רפאלה. אני רוצה לפרגן כאן ככה. קודם כל טובה, לא עשינו ממש עסקה, אבל הייתי צריך להדפיס איזשהו משהו, ופשוט פניתי אליה, והיא התחילה לתת לי כל כך הרבה מידע, וכל כך הרבה אנשי קשר למי לפנות, שהבנתי שהיא מקושרת בערך לכל העולם, ואני לא מצאתי את זה לבד, זאת אומרת, רק דרכה, דרך מישהו שהפנתה אותי אליו, והוא הפנה אותי למישהו אחר בסופו של דבר, הצלחתי למצוא את מה שחיפשתי, אז ממש תודה, טובה, עזרת לי מאוד. דפנה זק, עורכת דין דפנה זק, כל מילה מיותרת, זאת אומרת, אם אתם לא עוקבים אחריה בפייסבוק ואתם לא מכירים אותה, אז כאילו, תרוצו לשם, הסיפורים שהיא, המקרים, זה מקרים, כן, המקרים שהיא מספרת שם, איך שהיא מעבירה אותם ואיך שהיא מציגה אותם, זה כמו לקרוא ספר מתח בלתי נגמר, ואמרתי לה כמה פעמים, כאילו, תוציא כבר ספר, תוציא ספר. היא תעשה סרטונים בטיקטוק וזה הכל יהיה מתועד. אני אגיד פה משהו, אם את הולכת לתי ספר, תבואי אליי, אני אעזור לך. קודם כל, אני אבוא אליך גם בלי קשר לספר. בוא נעשה ספר, כל הדברים המיוחדים שאת עושה, אז במילה אני אלחת אחרי אחד, אחד על אחד, ונתחיל, אני אתחיל להתעלק עליי. בוא נעשה ספר רצח. ספר רצח לא, רצח זה לא, אני יכולה לעשות, רצח זה לא מתאים, זה הרצח, כמה רציחות שהיו. אני רוצה טלפונים שלכם, של דפנה ושל פרנק. זה ישלח לך למייל אחרי המפגש, ישלח לך משוב, פלוס כל הרשימה של השמות.
שאת רוצה לדעת את הטלפון. פרנק לא סיים לדבר. מה באתם לפרנק לדבר? באתם לא לדבר. סליחה, מה פה? בחורות, תשתקו. אוי, סליחה, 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 הייתי בטוחה שגבר. סליחה, זה אני, סליחה, מתנצלת. נכון, את אשמה, את אשמה, זהו. אני מתנצלת. המשך פרנק, בכבוד. תודה. ואחרונה חביבה, המלכה האם, מה שנקרא, נילי, נילי בן דוד. לפני שנתיים בערך רצינו לתת מתנה לבית החולים שאמא שלי הייתה מושבדת בו, ופניתי אליה, והיא דבר לנו משהו יפהפה עם ברכה שאנחנו, שאני ביקשתי לכתוב, וזה היה פשוט מרגש לראות איך הם קיבלו את זה ואיך הם אהבו את זה, והם תלו את זה ככה בפאר והדר. אז תודה נילי, תודה עליי. תודה רבה פרנק, טוב הברכה. אבל טוב, אנחנו יודעים, הכלבה שלה בטח עשתה משהו, אז אנחנו יודעים, אבל היום לא, טובה לא עשתה הרחבה, לא עשתה את הדקה שלה בקבוצה, אז זכינו לזה כאן. אז בינתיים אני אגיד שאני את רפאלה מכירה מלא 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 שנים, ויש הרבה משווקים של פוראבר, אבל ותמיד אומרים שאין כמו זאת ואין כמו זאת, אבל רפאלה היא בן אדם אכפתי, שכשאת קונה ממנה, היא פשוט דואגת לך הלאה. היא שואלת אם זה עובד, אם זה לא עובד, היא שואלת איך לעזור. היא מתעניינת בנו מעבר למחירה עצמה. אני תמיד מקבלת ממנה מתנות כאלה בחגים, או לפני, בדרך כלל בחגים או משהו כזה, וזה מראה על חשיבה של מעבר, על אכפתיות, זה משמעותי, אני חושבת. והברנדסים, זה, אני לא עובדת איתם עדיין, אבל זה בהחלט הכיוון, כי אני לא כל כך מתחברת עם מי שמייצג אותי, הוא לא מספיק שואל מה קורה איתי, אני עסק צעיר שלא מבין כלום, אז אני בהחלט, בהחלט, ברגע שאני אבין איך אני יוצאת ואיך אני מעבירה, אני אהיה איתם, כי כמו שאתם רואים, הם מסורים למקצוע והם מסורים ללקוחות שלהם, ואני חושבת שעם אנשים כאלה הכי כדאי לעבוד. וזהו. סיימנו 9:30, ואני מרגישה כמו בימי מטנגו אליזים שעשינו את הכל בשעה. אלא אם טובה רוצה עכשיו לתת פרגונים. איי, לא, סליחה, פשוט הכלבה התחילה. אנחנו יודעים. שתרגיש טוב, שהכל יהיה בסדר. את רוצה להגיד? לא, לא, לא. פעם הבא, סול. טוב, אנחנו יודעים שטובה מגיעה לכל המפגשים, אז תהיה פעם הבא, אני יודעת. אז בנימה, אליזה, נסיים. חג שמח. חג שמח. ותודה רבה שבאת לכולם. נהניתי מאוד. חג שמח, תודה רבה. תודה רבה. ביי לטוב. אם נהנית מאוד, אז תבואי, תבואי לעוד מפגשים. בשמחה. ביי ביי. תודה יקירתי. את מנהלת, בכל הכבוד. ביי ביי. אוקיי, בתור סגנית עם מנהלת נהדר. כן, כל הכבוד, תודה, לילה מצוין. לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב, ביי. תודה, ביי. נעמתם לי מאוד. תודה רבה.